שמאלה, שמאלה. לוקח. על המקור, חמת בוד! נפטון והסטלה שלו. סטלה זה לא? זה? לא, זה פט. לא, הבירה. הבירה. תן לו ניקוז. אתה רוצה סרטון, אתה רוצה ניקוז, אתה רוצה... רגע, יש לו 3 אנשי צוות פול אוקיפייט בתעסוקה. עוד רגע. אז... מי אמר שאין על מקור מול חדרה? מי אמר שהם לא תוקפים בים מבובר כזה? באמת, מי אמר? ירדה הרוח קצת. לא נתנו מר, תן מר. בני, מה אתה מפסיד, בני? הוא בלע את האקסטרה פה. הנה הוא בא. לקחתי כבר איזה. הוא עמד הקשר. זהו, בוא. ככה. תביא את החכה הזאת, אתה לא רוצה שהיא תפריע לך על החיים. תביא אותו עם החוטים לצד של הסירה. עד שיגיע לקשר. איפה הוא? למטה. אתה צריך בידיים את הזה. תביא לי את הדאון, זהו. רגע. תיזהר עם הקלטים, זהו. דם על הסירה! בסטריאו!